אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך לפרק אסלה תלויה ומן הסתם להרכיב אותה חזרה. הסיבה שאנחנו מפרקים את האסלה הזאת זה כי יש פה איזושהי נזילה. אנחנו לא יודעים בדיוק ב100% מאיפה. אז אנחנו נפרק, נסתכל, נעשה את התיקונים שצריך ונרכיב חזרה. כדי לפרק את האסלה מהקיר, אנחנו צריכים לעשות שתי פעולות. פעולה אחת זה לפרק את האומים האלה שפה. יש פה אום אחד, בצד השני של האסלה יש אום נוסף. שני הברגים האלה עם האומים שעליהם הם בעצם מחזיקים את רוב המשקל של האסלה וכמובן גם מי שיושב על האסלה. והדבר השני שאנחנו צריכים לעשות זה יש פה בין האסלה לבין הקיר, יש כאן מסביב, גם בצד הזה, גם בצד ההוא, למעלה, למטה, הכל מסביב, יש שכבה דקה של סיליקון. כדי לפרק את האומים אנחנו צריכים מפתח שוודי, או אם יש למישהו מפתח פתוח או מפתח רינג, אני לא יודע בדיוק את המספר, לדעתי זה איפשהו 17, 18, 19, משהו כזה, אז גם עם זה אפשר להשתמש כמובן. פשוט פותחים את הבורג, את האום, סליחה. שימו לב שהסרנו את האום לגמרי, כן? פשוט אין אום בכלל. האסלה עדיין יושבת על המקום והיא לא זזה מהסיבה פשוטה שהסיליקון פה מסביב מחזיק אותה. ובכדי שאנחנו נוכל להוריד את האסלה, אז אנחנו צריכים בעדינות לעבור פה ופשוט לחתוך את כל הסיליקון ולהפריד אותו מהקיר. זה תהליך ארוך, הוא דורש סבלנות, אין קיצורי דרך פה, וכמובן בשלב מסוים אנחנו נצטרך להחזיק את האסלה כדי שהיא לא תיפול לנו על הרצפה, וגם רצוי לשים מלמטה איזה מגבת או משהו כדי לספוג את המים שעדיין קיימים באסלה, שהם לא יישפכו על הרצפה. רצוי לא להתחיל ולנענע את האסלה, כי אז יש מצב שאנחנו אומנם נוציא את האסלה מהקיר, אבל אנחנו נתלוש בדרך גם כמה עריכים שאולי לא יושבים טוב. לכן חשוב לעבור מסביב על כל החיבור בין האסלה לבין הקיר, לבין העריכים, להוריד את הסיליקון ורק אז לנסות ולמשוך את האסלה. טוב, עברנו מסביב עם סכין יפני. הפרדנו בעצם את האסלה מהקיר, היא עוד יושבת, היא לא זזה, אבל אתם רואים שהיא כבר מג'עג'עת כזאת, וכל מה שנשאר לנו זה בעדינות למשוך אותה החוצה, מאוד מאוד בעדינות. כמובן לא להפיל אותה כי היא תישבר, היא לא כזאת כבדה, אבל צריך להיות איתה בזהירות. אנחנו מה שנעשה עכשיו בעדינות, פשוט נמשוך אותה החוצה לאט לאט, קצת עם ימינה שמאלה כזה. שמנו מתחת מגבת, גם בשביל המים, וגם שיהיה לה מצב נוח לשבת עליו, ואנחנו פשוט מושכים אותה בעדינות וזהו, שמים אותה פה. אלה הצינורות שלה, תכף נוציא גם אותם ונטפל באיך לחבר אותה חזרה וכו'. טוב, הורדנו את האסלה למטה, גם הוצאנו את המים שיש בתוכה, אוקיי? כדי שאנחנו נוכל לעבוד על אסלה יבשה ולא שיעופו פה מים ועניינים. ואלה בעצם שני הצינורות שמחברים את האסלה לעולם החיצון. הצינור הזה מזרים מים מתוך האסלה פה דרך הפתח העליון, והצינור הזה מוציא את המים ואת כל יתר הדברים מהאסלה החוצה בצינור התחתון הזה. אז מפה המים נכנסים לאסלה ומפה כל החבריה יוצאים החוצה חזרה לביוב, ובעצם יש לנו פה שני צינורות, כאשר לכל צינור יש אטם אחד בצד שמחובר לאסלה, אטם אחד בצד שמחובר לקיר, וגם הצינור מים הזה, אטם אחד בפנים ואטם אחד פה באסלה. עכשיו, איפה האטם שעשה לנו את הבעיה? פה בפנים אתם רואים יש את הצינור הלבן הזה, ויש לו כאן, אתם רואים מין שקע כזה, שבתוכו יושב אטם. הגומי הזה, אם אתם רואים, הגומי הזה פשוט מעוך, אוקיי? שימו לב למעיכה פה, הגומי הזה מעוך, וכתוצאה מהמעיכה הזאת הייתה דליפה
קטנה של מים שהצטברה והצטברה והצטברה. רק שתראו איך נראה, ככה נראה האטם המקורי. שימו לב שיש לו כיוון, האטם לא יושב ככה, אלא יושב ככה. קודם כל מושיבים אותו בפנים, בתוך השקע, בתוך החריץ הזה שהוא המקום שלו, ולאחר שהוא יושב בפנים, נכנס לתוכו פה הצינור הזה, ופשוט מטייל עליו ככה, ונוצרת אטימה. ולכן, הכיוון של האטם הוא חשוב. הוא צריך להיכנס ככה, ולא ככה. ככה הוא לא ייכנס ופשוט הוא יתעקם. ואגב, יכול להיות שמי שעשה את זה בזמנו, מי ששם את זה, יכול להיות שהוא שם את האטם הזה הפוך, ולאחרי הרבה זמן, אחרי הרבה שנים, באיזשהו שלב האטם כבר נמאס לו להיות עקום, והוא לאט לאט יתעקם וכו', והתחילו לצאת מים. אז זה אטם אחד. פה, זה כמובן יושב פה בפנים עד הסוף. שימו לב, יש לו שם כאן, יש שם איזשהו מעצור קטן שאתם יכולים לראות אותו. תסתכלו פה, אתם רואים פה למטה, יש פה מין בליטה כזאת קטנטנה, והבליטה הזאת היא בעצם מעצור שלא מאפשרת לצינור הזה להיכנס יותר מדי פנימה. על הצינור הזה פה מתיישב כאן עוד אטם. שימו לב שפה לאטם הזה יש גם כן כיוון. כאן יש לו מין כתף כזאת, ופה אין לו שום כתף. אתם רואים את הכתף פה בפנים? פה אין לו כתף. הוא יושב בצורה הזאת על זה, וגם כאן תשימו לב יש לו מעצור שלא נותן לו ללכת יותר מדי אחורה. אוקיי, צריך להושיב אותו פה חזק, ובתורו הוא נכנס לכאן. כמובן הוא יושב פה בפנים, ואז הוא ננעץ פה, ואתם רואים כשהוא יושב, הוא נותן אטימה מלאה. אוקיי? באותה צורה, יש לנו את הצינור שמוביל את כל החבר, את כל הג'יפה, מהאסלה החוצה לתוך הביוב, וגם פה יש לו שני אטמים. זה אטם אחד. והאטם השני, באותה צורה, הוא יושב פה, בתוך. זה האטם, וגם הוא יש לו כיוון. אוקיי, אתם רואים שפה הוא קצת קוני כזה, הוא קצת באלכסון, ולעומת זאת פה, אתם רואים הוא כביכול ישר. אז אותו דבר, הוא יושב שם בתוך החריץ באותה שיטה, ואז זה מתיישב עליו ואותם אותו. אל תשימו לב שהוא נכנס יחסית בקלות, כי ברגע שהוא יושב בפנים במקום שלו הוא יותר לחוץ, ואז גם הצורה שבה הוא מהודק לצינור היא הרבה יותר חזקה. אז יש פה מושגת אטימה, והחלק האחרון זה בעצם החלק הזה שמתלבש פה עליו, יושב טוב טוב עד הסוף, ובתורו הוא מתיישב כאן על זה, ככה. או אם אנחנו לרגע נלביש אותו עד הסוף, נשים אותו ככה, והופ, הוא יושב פה עד הסוף. ובעצם ככה נוצרת אטימה בארבע נקודות. פה, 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 ובמשך הצינור גם פה, מול החלקים האחרים. לפני שאנחנו נרכיב, אנחנו פשוט ניקח את כל הגומיות האלה, נשטוף אותן טוב, ננקה אותן מכל מיני לכלוכים ועניינים שיכולים להיות, וגם ננקה את כל שאריות הסיליקון. חייבים לנקות טוב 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 את כל שאריות הסיליקון, גם מהאסלה וגם מהקיר. פשוט לוקחים סכין יפני, בעדינות מורידים את זה. מי שרוצה יכול להוריד את זה אולי גם עם סקוטש ברייט, עם אצטון, אני יודע, כל מיני פטנטים שאתם רוצים. חשוב מאוד שכשעובדים עם הסכין, לנסות כמה שיותר לחתוך את זה, ככה בצורה הזאת, בלי להשאיר סימנים. למה בעצם נשארים סימנים? זה הלהב עשוי מברזל, האריח עשוי מקרמיקה, תאמינו או לא, אבל הקרמיקה היא יותר קשה מהברזל, ומאחר והם שוחקים אחד את השני, הברזל יותר רך, אז הברזל נשחק והקרמיקה לא, אבל הסימנים של הברזל שנשחק נשארים על הקרמיקה. אז שאתם עובדים, תעבדו בעדינות ותורידו את זה, ולא ביותר מדי אגרסיביות, כי אז אתם תשאירו פסים שחורים, כמו למשל אתם רואים סוג של כמו פס שיש פה. אתם רואים קצת שחור, אתם רואים פה
סימנים של שחור, זה כשהורידו את זה, אז עשו את זה קצת יותר מדי באלימות, צריך לעשות את זה טיפה בעדינות, זה לוקח יותר זמן, אבל זה קורה בסוף. ניקינו את כל מה שהיה צריך לנקות, ניקינו את הסיליקון מהערכים על הקיר, ניקינו את הסיליקון שנשאר על האסלה, שטפנו טוב את הגומיות, רוב הגומיות תקינות, הגומיות של הביוב הן תקינות, הגומיה שעשתה את הבעיות כמובן שאנחנו תכף נחליף אותה, ועל הדרך גם את הגומיה הזאת החלטנו לשים גומיה חדשה, למרות שהגומיה הקודמת הייתה גם טובה, אבל אמרנו יאללה, היא יושבת קצת יותר הדוק, אז העדפנו כמה שיותר הדוק, זה אומר שיש יותר רתימה, שיש רתימה טובה יותר של מים. עכשיו בואו נראה איך מחברים את הגומיות האלה. אוקיי, זאת הגומיה שיושבת שם בפנים, אבל הכיוון שלה הוא חשוב, היא יכולה לשבת או ככה או ככה. אוקיי, הכיוון הזה הוא לא נכון, כי יש פה שפה כזאת שהיא ישרה, ופה השפה היא בשיפוע, היא בקונוס. אז היא צריכה לשבת בצורה הזאת. אז דבר ראשון, אנחנו מכניסים אותה פנימה לתוך המקום שלה, זה קצת דורש ידיים עדינות, אבל אנחנו בסוף נצליח. זה הצינור שאנחנו רוצים להשחיל לתוכה, ושנייה לפני שאנחנו משחילים את הצינור, אנחנו נשים פה סבון נוזלי או שמן או לא יודע מה שאתם רוצים, לא משנה מה, ופשוט יקל עלינו להשחיל את זה לתוך המקום שלו. אבל לפני שאנחנו נשחיל אותה לתוך המקום, אנחנו קודם נלביש עליה את האטם הזה שאמור לאטום כאן, ובואו נראה איך האטם יושב. שימו לב, כמו שאמרתי, לאטם הזה יש כאן הוא חלק, וכאן יש לו מין כתף כזאת, יש לו מין כאילו מעצור כזה, אז אנחנו מן הסתם לא נרכיב אותו ככה, אז אנחנו פשוט מלבישים את זה בצורה כזאת עד הסוף, ורואים שזה פה יושב ישר עם הצינור, אנחנו נשים פה קצת סבון ונדחוף אותו פנימה. קצת סבון נוזלי, שמים פה, ופשוט דוחפים אותו בעדינות, עם קצת סיבוב פנימה. זהו, אתם רואים שהוא יושב חלק, סובבים קצת ימין לשמאל, יושב חלק, יושב עד הסוף, ואנחנו גם פה נמרח סבון כדי שיקל את הכניסה של הדבר הזה לתוך זה. יש לנו את הצינור השני שבעצם מוציא את כל מה שיש בתוך האסלה החוצה לתוך הביוב, ויש אטם שיושב פה על זה, ואם אנחנו נתקרב ונסתכל על הכיוונים שלו, אז תשימו לב שפה יש לו צד אחד, בדיוק כמו האטם הקודם, צד אחד שהוא כזה כאילו ישר, יש לנו פה צד אחד שהוא בקונוס, והצינור צריך להיכנס ככה בצורה הזאת. כמו שהלבשנו את האטם הקודם, גם את האטם הזה אנחנו צריכים להלביש פה בתוך החריץ. לפני שאנחנו נלביש עליו את הצינור, אנחנו נלביש על הצינור את האטם הזה. יש לפעמים שקוראים לו גם מנג'ט. פשוט נשים אותו פה עליו, הוא יושב בחריץ. וחשוב שהוא יישב טוב עד הסוף. גם עליו פה אנחנו תכף נמרח קצת סבון, ונמרח טיפה גם סבון פה כדי שנקל את ההשחלה שלו פנימה. שוב, בעדינות לתוך המקום שלו, קצת בסיבוב. זהו, יושב. ועכשיו מה שנעשה, נשים פה קצת סבון, ונלביש את האסלה על המקום שלה. שימו לב ששמנו את הצינורות חיבור, קודם דחפנו פנימה, ואת האסלה אנחנו נלביש עליהם. הסיבה היא שאנחנו בפנים לא רואים מה קורה. ולכן אנחנו צריכים קודם כל את הבפנים שאנחנו לא רואים, לסדר שישב כמו שצריך. גם בצינור כניסת מים וגם בצינור של היציאה של הביוב. ואז את האסלה בעצם אנחנו יכולים להרים ואיכשהו לדחוף כזה את הראש ולהסתכל מה קורה ולכוון מה שאנחנו לא יכולים לעשות לגבי הצינורות מבפנים. זה אחד. דבר שני, אנחנו נמרח פה שכבה עדינה של סיליקון על האסלה, כדי שכשאנחנו נרים אותה ונשים לקיר,
הסיליקון כבר יתחיל ישר להיצמד, ואנחנו שמים באיקון את הברגים והעורמים. שימו לב שיש פה גם פלסטיק, זה יושב בצורה כזאת, אחרי שהאסלה יושבת, זה יושב, עליו יושבת השייבה, ועל זה מתברג האור. וכדי שיהיה לנו גם יותר נוח, במקום מפתח שוודי לקחנו מפתח, זה נקרא מפתח רינג, מפתח סגור, ובגודל 19, זה בדיוק המפתח שמתאים לזה, פשוט הרבה יותר נוח לעבוד איתו מאשר עם המפתח שוודי. ודבר מאוד מאוד חשוב, לפני שאנחנו הולכים ומרימים את האסלה ושמים, חשוב לשטוף ידיים. כי הידיים שלנו יהיו קודם כל עם הסבון שמרחנו פה על הגומיות, ואם אנחנו נשכח לשטוף, אנחנו פשוט נרים את האסלה והיא תחליק לנו מהידיים. אז כדי שזה לא יקרה, שטפנו ידיים, ומה שנשאר עכשיו לעשות, שוב, שכבה עדינה של סיליקון על האסלה. מרחנו סיליקון, יש לנו את הברגים באיקון, את המפתח הפתוח באיקון, אנחנו כולנו בהתכווננות להרים את האסלה ופשוט לתלות אותה במקום. חשוב מאוד, אנחנו מסתכלים שהצינורות יתיישבו במקום שלהם, או שאנחנו כבר רואים אחד שמתכוונן למקום שלו, וגם השני, ואנחנו מהדקים את האסלה, תומכים עם הברכיים את האסלה, ושמים את החבר'ה האלה במקום. אוקיי, סגרנו את הברגים עם היד כמה שאנחנו יכולים, ועכשיו אנחנו בעדינות מתחילים להדק אותם עד הסוף. לא הכי חזק, כי אנחנו לא רוצים לשבור את החרסינה, אלא, טוב, צריך פה קצת רגש, אין לי איך להסביר לכם איך, אבל להדק את זה חזק, אבל לא להשתולל. קצת פה, קצת בצד שני. שימו לב שכשאנחנו מהדקים, הסיליקון מתחיל לאט לאט להילחץ ולצאת החוצה. הידקנו את הברגים, עוד פעם, הידקנו אותם חזק, אבל לא חזק יותר מדי. אנחנו לא רוצים לתת את זה עוד לחיצה ופשוט לשבור את החרסינה. חרסינה, קרמיקה, וואטאבר, מה שזה לא יהיה. החומר הזה הוא חומר קשה מצד אחד, אבל מצד שני הוא פריך, זאת אומרת נגיעה קטנה והוא יכול להישבר. כמה לעשות את זה עם רגש, אני לא יודע איך להגיד לכם, אבל תסגרו חזק, לא להתפרע יותר מדי. טוב, חלו קצת התפתחויות, בוא נגיד. אחרי שהרכבנו את האסלה, ועם סיליקון והכל וזה, ואחרי כמה זמן פתחנו את המים, וגילינו להפתעתנו שיש זרימה מטורפת של המים, נזילה, כאילו אם הייתה נזילה של זרזיף, יש עכשיו נזילה בדליים. הייתה פה בריכה כזאת מטורפת שחשבנו אולי להתחיל למכור מנויים. אז מה שעשינו כמובן, הפסקנו את הזרימה של המים וכו', ופרקנו את האסלה עוד פעם, כמו שאתם רואים מפה, וניסינו להבין מאיפה הנזילה. חשוב להדגיש שהנזילה הייתה מאוד מאוד משמעותית, אוקיי? זאת אומרת, ממש פתחנו את המים, המים הגיעו לתוך האסלה, וישר מהאסלה יצאו פה והתפזרו על הרצפה. אז בואו נראה בעצם מאיפה הייתה הנזילה, ואיך אנחנו גם פותרים את זה. כמות כזאת גדולה של מים לא יכולה להגיע מהצינור שנכנס, כי זה צינור יחסית קטן, אלא מהצינור שמוציא את המים החוצה לביוב, זאת אומרת מהיציאה הזאת. זאת הגומיה שהייתה, זאת הגומיה המקורית שהייתה, יושבת פה על זה, והכל מתלבש כאן. עכשיו אם תסתכלו, אתם רואים פה, יש מין גלים כאלה, יש פה גלים כאלה. מכאן, תסתכלו, אתם רואים, פה יש גלים, פה יש גלים, פה יחסית זה ישר. כל החלק הזה בעצם מתיישב פה, ומה שקרה, שהוא ישב במשך 18 שנה בערך בזווית הזאת, בלי שאף אחד הזיז אותו, לאט לאט הוא קצת, התחיל קצת להיות רפוי פה, שזה בעצם הגלים האלה שאנחנו רואים כאן, וכנראה שהמים, שזה יושב ככה, אז המים שיוצאים מפה, פשוט איכשהו נתקלו כאן בחלק הזה, ומכיוון שזה ישב
כנראה לא כזה חזק כמו שאנחנו רואים כאן, שיחסית קשה לי להלביש אותו, אלא כנראה שזה היה מספיק רפוי והמים התחילו לצאת פה מסביב החוצה, נשפכו כאן ויצאו דרך החור הזה למטה פה בעצם לרצפה. עכשיו מה שאנחנו עשינו, הלכנו וקנינו גומיה כזאת אחרת, זאת הגומיה שקנינו, היא נראית קצת שונה, אבל מה שחשוב לנו פה בגיאומטריה של הגומיות האלה זה שני דברים שאני אראה אותם. קודם כל, אם תשימו לב פה, נקודת המגע של הגומי, של האטם, עם החלק הזה, ברגע שזה יושב ככה, נקודת המגע היא יותר קרובה לחלק הזה. אוקיי, אתם רואים נקודת המגע זה בערך יושב ככה, בערך בגובה הזה, זאת אומרת זה בערך יושב פה. זה הבדל אחד, המרחק הזה פה יש בערך איזה סנטימטר, לא להיט. פה, אם תשימו לב, זה יושב קצת יותר למעלה. זה אומר שכשהוא ייכנס פה, הוא יישב יותר בפנים לשם, כי הוא כאילו יותר קרוב לכיוונו, ברגע שזה יתיישב, החלק הזה שנוגע פה, יישב יותר עמוק בפנים, הוא יישב בערך פה, מה שייתן לנו יותר מרחק שהמים צריכים לעבור כדי לצאת. ודבר נוסף, אם אני לוקח מכשיר מדידה שנקרא קליבר, או זכרון, או מד זכיח, כל מיני שמות, ואני מודד, יש לי פה בסביבות 100 ומשהו מילימטר, 101, 102 מילימטר. אני צריך שהחלק הזה יהיה כמובן יותר קטן כדי שהוא ילחץ עליו. אז אם אני מסתכל על הגומייה הזאת, המפתח שלה הוא בסביבות 95 מילימטר. ואם אני מסתכל על הגומייה הזאת, המפתח שלה הוא בסביבות 84 מילימטר. זאת אומרת, היא יושבת יותר הדוק. אז רוב הסיכויים שגם היא תיתן אטימה יותר טובה. ועוד דבר נוסף, החלק הזה יושב, זה כאילו יושב פה בפנים, ובעצם זה מגיע עד כאן בערך. כאשר באטם הזה, הוא יושב גם כן ככה בצורה כזאת, והוא מגיע עד כאן. אם אני לרגע אסגור אותו, אתם רואים? הוא יושב, מגיע עד כאן. ככל שהמרחק גדול יותר, מן הסתם אני אקבל אטימה טובה יותר, כי למים הם צריכים כאילו יותר מרחק עד שהם יוכלו לפרוץ החוצה. אז בקיצור, עושה רושם שהגומייה הזאת הולכת לעשות עבודה הרבה יותר טובה. ואנחנו גם לא נשים סיליקון, אלא נצמיד את האסלה ונשאיר פה איזשהו מרווח של 2-3 מילימטר, ולאחר שאנחנו נראה שאין נזילה ואין כלום, אז אנחנו טיפה ניקח עוד מילימטר אחד אחורה את האסלה, ונמרח ידנית מסביב סיליקון על הכל, ואז נצמיד אותה ונהדק את האומים עד הסוף. אז בגדול זאת התוכנית, ודבר ראשון שאנחנו צריכים זה באמת לשים פה סבון, ולראות עד כמה האטם הזה מתלבש בקלות, כדי שאנחנו נדע עד כמה יהיה לנו קל להלביש את האסלה חזרה למקום שלה. טיפונת סבון, או אפילו יותר מטיפונת. בואו נראה עד כמה יהיה לנו קשה להלביש את זה. מתלבש בקלות. טוב, אנחנו שמים קצת סבון פה על החלק הזה, שהוא הולך להתלבש פנימה לתוך הקיר. זהו. יושב פיקס, סבון פה, עוד סבון כאן לאסלה, תמיד טוב שיהיה עוד, וגם סבון פה, בחלק העליון שאנחנו צריכים להלביש. טוב, הגיע הרגע האמת, מרימים את האסלה, דוחפים אותה לתוך הצינורות שלה, ומתפללים. התלבשה יפה מאוד, אנחנו משאירים פה טיפה מקום. אנחנו רוצים לראות שאין נזילות, ואם לא יהיו נזילות, אז אנחנו פשוט נמלא פה הכל בסיליקון, ונסגור את
אומים עד הסוף. אנחנו נשים את האומים כדי שיחזיקו את האסלה שהיא חס וחלילה לא תיפול או משהו. טוב, פתחנו את המים, והפלא ופלא אין נזילה, סוף סוף. ומה שנשאר לנו לעשות זה לאטום מסביב עם סיליקון, ולהדק את הברגים עד הסוף, וזהו. אז איך אנחנו שמים סיליקון? פשוט השארנו פה איזשהו מרווח קטנטן. אנחנו פשוט לוקחים את הסיליקון, ובעדינות שמים פה שכבה דקה, לא משהו רציני, ועוברים ככה מסביב על כל האסלה. טוב, שמנו סיליקון מסביב, הידקנו חזק את הברגים, את האומים. אני מזכיר שוב, להדק חזק, לא להתחרע עליהם, לא כאילו לחשוב שהם הולכים עכשיו להחזיק בניין. אנחנו לא רוצים לשבור את האסלה. זהו, עובד, מסודר, אנחנו ניתן לסיליקון להתייבש איזה יום-יומיים, יהיה אפשר לשבת על זה, ומה שנקרא ליהנות. אני הייתי שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר לפרק, להחליף אטמים ולהרכיב חזרה אסלה תלויה. לא התיקון אולי הכי טריוויאלי, היא עשתה לנו קצת בעיות, אבל בסופו של דבר זה עובד, זה קל, זה ישים, אתם יכולים לעשות את זה בעצמכם ותעשו, אתם תחסכו המון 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 כסף. זה עבודה שאינסטלטור בא ולוקח עליה ים של כסף, חבל על הזמן. כנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה סרטונים, מאמרים, תגובות, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, תקנו בעצמכם, ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים ובסדנאות. להתראות.